כשיש לך רצון חזק או איזושהי תשוקה להצליח באיזה משהו בצורה מטורפת, או לזמן לעצמך מלא כסף, או להיות המאפרת הכי טובה בארץ, או כל דבר שרק בעצם תבחרי, זה לא סתם הדברים האלה. זה לא סתם שאנחנו מקבלים איזושהי תשוקה שהיא כל כך גדולה ומטורפת. זה הדרך של בורא עולם בעצם להגשים את עצמו דרכנו. תחשבו, בורא עולם ברא עולם כזה יפה. ואנחנו משחקים בתוכו, כל אחד עם האישיות שלו, עם הייחודיות שלו, עם הדרך שלו. בגלל זה לכל אחד באמת יש רצון שהוא שונה לחלוטין מהשל השני. וכן, אנחנו בשביל להגשים אותו נצטרך לפתור הרבה דברים בתוכנו. אבל תדעו שהתשוקה הזאת לא הגיעה סתם. זה לא סתם שיש לך תשוקה. בורא עולם הכין לך את זה פה, והוא רוצה להגשים את עצמו דרכך, כי בתוכך יש נשמת אלוקים חיים. שכשאת מגשימה את הייעוד הזה, את התשוקה הזאת, את מה שבא לך להשיג, את מגשימה את בורא עולם. וזה פשוט מחכה לך. זה מחכה לרגע כשהכלי שלך יהיה מספיק בשל להכיל את כל הרצון הזה שאת רוצה בעצם לזמן לתוך החיים שלך.